שלטתם במשחק במחצית השנייה, הגעתם להמון המון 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 מצבים, ובסופו של דבר זה לא נכנס. למה בשנייה? למה לא בראשונה גם? בעיקר בשנייה. אני חושב שהיום, באמת מה שראינו היום זה היה מה שמסמל אותנו מתחילת השנה. בהרבה מאוד משחקים, היום נראינו ממש ממש טוב. משחקנו טוב, היינו מסוכנים, הגענו להרבה מאוד הזדמנויות, כמו שאתה אומר. אבל לא יודע מה להפקיע, כדורגל שאתה לא מפקיע. אז אתה מקבל, אתה לא יכול... פועל תל אביב עשו שתי, גם לא שתי הזדמנויות, קרן, והם עשו את הגולים שלהם. ואנחנו לא הצלחנו לגמור משחק כזה. זה היה מאוד מתסכל. אבל זה כדורגל, צריך לדעת להיות פחות נאיבי. לדעת לגמור את ההזדמנויות, להמשיך לשחק בצורה כזו. אני חושב שבאמת היום השחקנים לחמו, הקהל היה פנטסטי, וכולם יוצאים בתחושה של אכזבה מאוד גדולה, עבדנו מאוד מאוד קשה, ולחינם. 120 דקות שבוע שעבר, 120 דקות השבוע, עם כל מה שקורה, פציעות, ואתה יודע, מה שקרה רביד גזל, גם סוג של מתיחה. איך מתכוננים לשבת, אשדוד, משחק לא פשוט בכלל. שמע, בגלל זה אני אומר, עבדנו מאוד מאוד קשה, לחינם. אנחנו כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, משחקים פעמיים בשבוע, העומס הוא גדול מאוד, אבל בינתיים השחקנים עושים עבודה מצוינת, ואני מקווה שאנחנו נוכל לעבור את התקופה הקרובה הזו במינימום נזק, ואז לחדש כוחות, לרענן. וללכת הלאה. מבחינת חיזוק, מחר יגיע החלוץ הארמני, ראית קלטות, התרשמת ממנו. בוא תספר לנו, קודם כל, אם הוא מגיע להתרשמות, יש לך שבוע, פחות משבוע אפילו, לבדוק אותו לפני תום החלון. נכון, אנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים, זה לא קל למצוא שחקן, אנחנו רוצים חלוץ שישדרג אותנו, וברור למה. הארמני הוא יבוא להתרשמות. יש לנו עוד כמה שחקנים שחלקם אולי יבואו, חלקם יצטרך להחליף בלי. אני מאוד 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 מקווה שאנחנו נוכל לשים את היד על מישהו שישדרג אותנו. בוא נראה, נמתין לימים הקרובים ונראה מה נחזור. רק חלוץ יגיע או שיגיעו שחקן, אולי עוד שחקן בעמדה אחרת, עמדה נוספת? לא, אנחנו מחפשים שחקן שיעשה 8-10 גולים, שישדרג אותנו.